חברים, פרק 14, משחק ליגה האחרון. חברים, בעזרת השם, יום רביעי. כנראה פרק אחרון, פרק הגמר, ויום שני הבא, קריירה. תרשמו לי בתגובות עם מי הייתם רוצים את הקריירה הבאה שלכם. זה ממש חשוב, אתם יכולים לקבוע. מרב הקולות, איתם יהיה הקריירה. ואתם יודעים מול מי הקריירה, מול מי אנחנו משחקים בגמר? לא, עצירה גדולה, כדור הזה. Well, there's a bit of an air, a party air around the ground, isn't there, Alan? They've got the Champions League place, but there's another match to try and do their best in. Oh, yeah, position of luxury and... Yankee Williams, בבצורת קצת. פציעה. יש פציעה. הוא לא יכול להמשיך. הוא לא יכול להמשיך פשוט. חימום של טיבט, בבקשה. אני אצא עם נטו, עם סור לפרחו, עם סור לבאס. קונדוגביה במער רייטינג 83, הכי הרבה השתפר, וויליאמס. חברים, איזה משחקים מטורפים היה לנו. פשוט. הגבה. כדור קדימה. דואר. עדיין מסירה. רודריגו מקדימה. ועוד ביתה למעלה. מסיפ, אני לא יודע למה בליגה הם ולנסיה לא כל כך הצליחה. trying to slip it through. וויליאמס יחזור לכבוש, בינתיים לא. Well, it will be a throw. It's gone out of that player there. עכשיו הטיה בשתי הרגליים, ויש אין קרן. מוסיקין. Here's Williams. Daniel Vass. Daniel Vass. Give it away. Vass. They can be quick on the break now. Quick, quick. Looked so promising at the beginning. It came to תראו את הצד. תראו, תראו, תראו. וזה גם בחוץ. בצורת לוויליאמס. פתח את העונה מצוין, גם את ההמשך שלה. לקראת הסיום הוא קצת מתמהמה בה. רודריגו, עקיפה, ביתה, ואיזה שער! עוד שער בליגה לרודריגו! סקיל קטן, כשזה לא הולך. הוא הולך על מצב, וכמה שערים יש לבחור הזה? 17 שערים!
היה בפיגור שישה שערים מוויליאמס. קיקו אוליבאס הצליח להגיע אליו איכשהו. And it's Williams. Now this is an interesting attack. וויליאמס מנסה ללכת בדריבלינג. ספיד. אבל הוא ייקח את זה. לא, הוא לא לוקח, וכנראה גם. Well, at the moment it's V for victory for Valencia, but I wouldn't bank on it if their supporters' anxieties begin to communicate itself to one or two of the players. Keeper's ball, no question about that. It's a weak ball, really. Got to keep the ball here under some pressure. Sloppy work, really. מהלכים. DeAndre Yedlin. חכמים. וזה בפנים. כמה יש שערים לשחקן? Do it chop. 12 שערים. יפה, מכובד. הנה חברים, תכף מסיימים. ינקי וויליאמס. דני פרהו. זה לא עבירה. It's Yedlin. They're trying to dispossess him. It's a high press from this team to get the ball back and be close to goal. אגבה. Defended well. So here we are at half time. משחקים בחוץ גם. It's the start now of the second half. מוסי made the challenge well. הייתה שם חצי עבירה. שופט אמור להוציא על טאקל עם כאלה צהוב, אני רציני. יוצא החוץ, פיצ'יני. וס. וס. גאראי. I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half? Guiding it through. ולעמוד! הנה עוד דקה לעוד עמוד. וואי וואי, קונדוגביה, שתי עמודים, משקופים. קונדוגביה עכשיו מעוצבן שזה לא נכנס לו. איך לא נכנס? הנה פרחו, בחור, מסיפ, לוקח. הנה עוד דקה, דקות מעולות, דקות מעולות שלנו. לא, וס. לא משנה את הצדדים. עוד דקה גומרים, חברים. זה כרטיס. אבל מה אכפת לי, איזה כרטיס אני אקבל כבר? קונדוגביה. I think the wide man's got a chance here. There's space out near the touchline. And he goes for the challenge. Working hard. איזה שער! פרחו! שער מהסרטים! הנה עוד דקה, חברים, גומרים, אבל שער בזווית של 190 מעלות, ברור שזה 180 מעלות, ברור שזה ייכנס. יאללה, עוד דקה מסיימים, ואין כמו ניצחון במתיקותו רגע לפני יובנטוס. רודריגו מבקש. רודריגו, ינקי וויליאמס. That'll be a throw. And it's Williams. That's an excellent cross. Good defensive clearance there. איזה שער! ולאחרונה וויליאמס
פרס נהיה בשלן, לא כובש. הוא נהיה בשלן, הוא מבשל בערמות יפהפיות, ותראו איך את רודריגו רץ לעמדה, והנה תכף גומרים. 18 שערים יש לך, רודריגו. כן, תשמח. האם תקבל שלושה במחזור הסיום? אלוהים יודע, השם יודע. ואולי כן, אולי כן, כי אתה שחקן למופת. לפי דעתי, מצטיין העונה. האם הוא ישבור? יכול לפרגן? זה מה שהוא עושה, מפרגן? מוסיקין. עוד דקה גומרים חברים, אבל רודריגו כמעט, בטח הוא אמר לו אל תפרגן, תכניס לבד, מזמן לא כבשת. דני פרהו. הנה 30 שניות לסיום. 30 דניאל וס. אין תנועה. וויליאמס, עוד החמצה ענקית שלו. הבחור הזה מרבה להחמיץ, במיוחד במשחקים האחרונים שלו. אבל הדריבלים שלו יפים, ונכנסים בהתאם לשחקן. גם ההגבעות מדויקות. בואו נראה את המצב הזה. קונדוגביה מקבל אל שטח ריק, כדור עולה. בואו נראה עד כמה דריבל שלו טוב. מוסי קין עובר אחד. וויליאמס, יש לו משקוף גם. הוא לא כובש. וזהו, זה נגמר. הליגה נפרטת, האוהדים נפרדים מוולנסיה, והם יבואו לתמוך במשחק האחרון שלהם נגד יובנטוס, בגמר הגדול שלנו ביום רביעי. חברים, בואו נגיע לכמה שיותר לייקים, כי כבר מה, באמת. מה הולך כולם? אני בן. כן, אני אוהב את בן. חברים, זהו, אנחנו נפרדים פה מקבוצה באמת, ותחלוץ רודריגו סימן, תשתדו, הוא מסומן אצלי בטוב, כי עם כל הכבוד, עד כמה שהוא נותן, רודריגו עם 11 שערים פשוט מלך, מלך העולם. כן חברים, אתם כבר יודעים, אנחנו ניפגש נגד יובנטוס. בגמר שיקבע הכל, כן? חברים, אל תשכחו לתת בלייק, בסאב.